משפחת הרץ היקרה, ברוכים הבאים לאתגר הסוכורונה 2020. המשימה שלכם היא לשכתב אחד משירי סוכות, למשל שלומית בונה סוכה, את השיר החדש הקלידו וצלמו, ושילחו למשפחה אחת או שתיים או שלוש לבצע את השיר בסרטון. משפחת הרבסט בונה סוכה, מוארת וירוקה, על כן היא עסוקה היום. אך איזו סתם סוכה, מוארת וירוקה, היום בונים סוכת חלום. כי לא נוכל לשים לולב הדסים, ענף של ערבה ירוק. אנחנו כאן סגורים בשוק ארבעת המינים, נמצא עכשיו ממש רחוק. בתוך אלף מטרים ועם דגלים שחורים, נפגין כנגד הממשל. כי סדר במדינה מול עשר ששנה, כל יום נראה כמו כיכום. לא יבואו השכנים משכונת התאנים, הסוכה קצת בודדה היום. כי בא השנה הזאת בשל הנסיבות, הכל נראה קצת כמו חלום. אך אם גם זו יאמר, הביטו זה נגמר, יקרה דבר נפלא פתאום, יבואו המונים. שמאלנים וימנים, מפגינים וישנים, בית שענים, ניר דודים, חרדים וחילונים, לכולם יהיה מקום, עם חום או בלי חום, כי זאת הרי סוכת חלום.